הודו היא מזמן מקלט בטוח לקהילות נרדפות במשך אלפי שנים, בין אם זה היהודים, שנרדפו ברחבי העולם או הפרסים שנמלטו מרדיפות אסלאמיות. בפרס החברה ההודית הידועה באתוס הדמוקרטי והסובלני שלה לא רק קיבלה בברכה את הקהילות הנרדפות הללו, אלא גם נתן להם את החופש והמרחב המוחלט לשמור על המסורת והתרבות שלהם בחיים. היום אנחנו הולכים לדבר על קבוצה קטנה של אנשים יהודים, שנמלטו רדיפה כשהספינה נטרפה בחוף המערבי של הודו. בואו נשמע את הסיפור כדי לדעת מה קרה להם בשנה שעברה. רחובות ירושלים נהרסו, לאחר שהכוחות הרומאים הרסו את בית המקדש השני שסימן רגע אסון לעם היהודי. בתוך תוהו ובוהו קבוצה של משפחות יהודיות נמלטה מממלכת ישראל הצפונית וחיפשה מפלט מהסערה של מולדתם, סיפורי מולדתם שנלחשו מארצות רחוקות של עתיקות. קשרים בין המלך שלמה לנמלים רחוקים בשל קהילה יהודית משגשגת בקפצ'ין בחוף המערבי של הודו עם תקווה כמצפן שלהם. הקבוצה עלתה על ספינה בכיוון מזרח על פני מים בוגדניים במשך שבועות. המטיילים ספגו את הגלים המענישים ואת הרוחות המשתנות של הערבים. אבל הגורל התערב כשסערה עזה קרה את שמי הלילה פוגעת בספינה שלהם. הספינה לא מסוגלת לעמוד בזעם שהתנפץ על רקע החופים הסלעיים של ננג, כפר דייגים קטן ליד מומבאי של ימינו, ספוג חבולים ומפוחדים. הניצולים נקלעו לחוף עם עלות השחר כשהם נאחזים במעט יותר מאמונתם ונחישותם עם עליית השמש, כך עלתה חוסר הוודאות שלהם היכן הם שחיו כאן. הם מוצאים אדיבות, עוינות. בארץ המוזרה הזו המפגש הראשון שלהם היה עם אנשי הקאי, קהילת דייגים מקומית הידועה, בחוסן ובחיבור שלהם ראו את היבלות סקרנים אך זהירים פנו אל הזרים, בזהירות. הפליטים היהודים, אם כי לא יכלו לדבר את הלשון המקומית, העבירו את מצבם, באמצעות מחוות ומבטים משותפים של תשישות, הכעס טבעי בתמורה. היהודים שמרו על אורח החיים של הקאי וחיפשו דרכים לתרום את הצורך העיקרי של קליס היה שמן, חיוני עבור תחזוקת סירות הדייגים ואגוזי הקוקוס שלהם גדלו בשפע באזור. היהודים, בעלי התושייה והחרוצים למדו להפעיל מלחצי נפט בשיטות מסורתיות עד מהרה, הפכו הפליטים היהודים לחלק בלתי נפרד מהקהילה המייצרת שמן קוקוס וזוכה לכינוי, שניברטליס בשפת המורה המקומית שאליה התייחסה. שבת השבת היהודית שבמהלכה, סרבו לעבוד נוהג שיחד אותם בסקרן את שכניהם לאורך. זמן יהודים התיישבו בכפרים הסמוכים תוך הסתגלות לאורח החיים המקומי שהם אימצו שמות מקומיים, לבשו בגדים מסורתיים ולמדו את השפה למרות התבוללותם. הם נאחזו בתקיפות, במנהגיהם הדתיים תוך שמירת חוקי התזונה והזכויות של השבת במשך למעלה מאלף שנים שהקהילה היהודית בננג חיה. באפלולית מנותקת מהפזורה היהודית הרחבה יותר, בינתיים מאות קילומטרים משם בקוצ'ין קהילה יהודית אחרת שגשגה מואשרת. על ידי חילופי מסחר ותרבות שתי הקבוצות לא היו מודעות זו לקיומה של זו עד למאה ה-13 או ה-14, כאשר רבי דוד רהבי, מלומד מקווצ'ין, יצא למסע. במערב הודו רהבי נדהם לגלות קבוצה של כפריים העוסקים במנהגים שנשאו עקבות שאין לטעות בהם. של המסורת היהודית הדלקת מנורות בשבת אמירת, תפילות בשפה הדומה לעברית וטקס ברית המילה אמר לו שהוא נתקל בענף. נשכח מעמו, הוא זיהה את היהודים האלה כבן ישראל שמשמעו ילדי, ישראל ופעל לקשר אותה מחדש עם תורת ישראל. הגילוי מחדש של בן ישראל היה רגע מדהים של איחוד מחדש. מגשר על מאות שנים של הפרדה בזמן שקהילות יהודיות ברחבי העולם התמודדו עם רדיפות, בן א' ישראל מצא מקלט בהודו, התערובת הייחודית שלהם של הודו והזהות היהודית הפכה עדות לפלורליזם של הודו במשך מאות שנים. הם תרמו לחברה ההודית כמורים חיילים בעלי מלאכה ומנהיגים הקמתה של ישראל. ב-1948 סימנה נקודת מפנה נוספת. רבים ממשפחות בן ישראל היגרו למדינה החדשה שהוקמה, מדינה יהודית שבה הם תרמו לצמיחתה ולשגשוגה, אולם חלקם בחרו להישאר בהודו כשהם מוכירים את המדינה שכונה על אבותיהם. אחד הסמלים המתמשכים של מורשתם הוא בית הכנסת אוהל דוד בפונה, בית הכנסת הגדול באסיה מחוץ לישראל. לחברה ההודית גם כיום הכפרים סביב נענג מספרים את סיפור ההישרדות והשילוב. משפחות ממשיכות את המסורת של ייצור שמן קוקוס בכבישה קרה בשיטות עתיקות. מיומנות שעברה לאורך דורות מאז הספינה הגורלית. משפחות יהודיות אלו הן שומרות גאות של המורשת הכפולה שלהן, המשמרת את המסורת ההודית והיהודית כאחד.
בהליכה ברחובות כנופיית נאג שעדיין ניתן למצוא. עקבותיו של הסיפור המדהים הזה, הנחל הקצבי של מכבשי השמן הניחוח של שמן קוקוס טרי והמהום השקט, של התפילות והעברית מובילה מבקרים לעולם שבו תרבויות משתלבות זו בזו בצורה חלקה. הסיפור של בנט הוא ישראל, הוא לא רק על הישרדות, אלא על חוזק הזהות, חסדם, של זרים והיכולת המדהימה של תרבויות להתקיים במקביל. הספינה הטרופה בננג עשויה להיות תאונה של הגורל, אבל הוא יצר מורשת שממשיכה לעורר השראה ומזכירה לנו שגם מול המפח התקווה והחוסן יכולים להתוות דרך להתחלה חדשה.